באו התוועדות. אמרו לי להביא רשימת נושאים, שברתי עליה את הראש, לא קיבלתי הרבה... הרב, קיבלת רשימת נושאים? לא. אולי אני אדפיס אותה רגע? כן. אני אחיה. מאה אחוז. תתחיל בניגון, הכל יעבור. יאללה.
אגיד לכם לפני הרשימה משהו. הנה, הרשימה הגיעה. תודה. פעם הגעתי למסקנה פשוטה, אבל כמה שהיא פשוטה, היא לא כאילו קולטים אותה מיד על ההתחלה. הגוף של האדם הוא פלא מופלא, נכון? אנחנו יודעים בו מעט מאוד. שמעתי פעם איזו הרצאה של איזה פרופסור בבר אילן, שעוסק בפריון. אז הוא אומר, אני מעריך שאנחנו יודעים, לא זוכר את המספר המדויק שהוא אמר, 3% או 13%. ולשאר אנחנו לא יודעים. אנחנו מנסים להרבות את הידע, אבל זה כאילו המומחה, הפרופסור. כלומר, וכנראה שאנחנו יודעים פחות ממה שאנחנו חושבים, כי אנחנו לא באמת מכירים את הכל, אבל כאילו כשהוא אמר, זה מה שהוא אמר. ואני מניח שבדברים אחרים בטח זה ככה. כאילו, הידע הוא... המורכבות של הנפש היא יותר מהמורכבות של הגוף ופחות מהמורכבות של הגוף. הרי בדרך כלל אומרים שהגוף הוא לבוש לנשמה, נכון? אז אם הגוף הוא הלבוש לנשמה, הוא כל כך מורכב וכל כך, יש בו כל כך הרבה... והידע שלנו כלפיו הוא כל כך חשוב מאוד, יש לו הרבה תועלת והרבה תוכן. אבל הוא חלקי, אז כמה המודעות שלנו כלפי הנפש של הבן אדם? אז איך אתה אמר, כאילו, מה הבעיה בנפש? זה כאילו דבר כזה אמורפי, כזה, מים. אבל זה בכלל לא ככה. יש לנפש חוקים, חוקיות, ויש מקצועות שלמים שאנחנו יודעים... זה אמנם לא ממשי כמו אצבעות ועצמות ושרירים וגידים וכלי דם, אבל זה עדיין... רקמה מאוד חכמה, יש חלקים שונים במוח וכל אחד יש לו תפקיד ואפילו לא יודעים למפות מה כל מקום עושה. אז איך אנחנו מזהים לחנך בכלל? איך אנחנו מזהים לחנך? כאילו, זה כל כך גדול, איך אתה... מישהו ייגש לעשות ניתוח מוח, הוא לא יודע כלום. מה אתה מעיז? צריך לומר שזה חייב להיות סייעתא דשמיא. חייב להיות. אנחנו ניגשים על דעת סייעתא דשמיא. מעין מה שהיה אומר בן גוריון, אנחנו לא מאמינים בניסים, אנחנו סומכים עליהם. מתחשבים אנחנו לא בחינוך, אנחנו לוקחים כהנחת יסוד שיש סייעתא דשמיא, כי התורה אמרת שניתן לבניך, כאילו מה התורה אמרה? שרק גאוני עולם יבוא ויחנכו את הילדים. הלוואי, אבל אחרת כשניתן לבניך נאמר לכל הורה. משמע שכמו שיש לנו מונח בטבע שלנו, הרבה ידיעות שאנחנו לא לומדים אותן ואנחנו עושים אותן. אנחנו מפעילים את הלב בלי ללמוד איך הלב עובד, ומה הקצב הנכון לרגע זה וכו'. זה הגוף, בתת מודע מפעיל אותו נכון. יש משהו בחינוך שבתת מודע שלנו מפעיל אותו נכון. שזה הרבה יותר מהמודע שלנו. זאת אומרת, בחינוך אנחנו עובדים עם המודע, עם התת מודע, וכשמתבוננים בעניין, יותר אתה עובד עם התת מודע מאשר עם המודע. כי אם היית עובד עם המודע, אתה צריך להיות חכם מחוכם של 1,000 שנים. ואולי. וכל מה שאנחנו לומדים במודע, זה כדי להפעיל את השליחות האלוקית של הקדוש ברוך הוא נתן לנו. טובה עושים עם הדרושה הזאת. לא עושים את הלמייסה.
אוקיי, אמרנו, פרשה יפה וזה, ופלפול עצום בענייני חינוך. יש פה יתרון גדול של הפרופסור ששמעת. כן. שבעצם זה שהוא אומר שאנחנו יודעים 13%, זה אומר שהוא חושב שהוא יודע את המאה מתוך מה, כן? 13% של מה. כן. יש לו תפיסה של ה-100% כנראה לדעתו, שמתוך זה, מה אנחנו נגיד? בטח. אנחנו לא יכולים לספור כמה אחוזים, אז אף אחד אין מושג כמה. בדיוק. בדיוק. נו, אז הוספת תבן, תוסיף מה... הוספת קושיות, לא את התירוצים. זה כזה שאנחנו עומדים מול שאחד שם בטטה במקרר, שם את זה על הראש, הוא לא, מה אתה עושה? מה זה בטטה קרה שלי? מה? ששמענו, לב טהור. כן. זה אומר שיש פה כאילו... אני אומר, אם את שם נתח את זה למוסר השכל עכשיו. אשר על כן, מוסר השכל, אתה אומר, לבוא עם לב טהור. שמעתי זה פעם מאבא שהוא נתן שיעור למורים, הוא אמר להם, דו לכם, עיקר העבודה זה מה שאתם עובדים על עצמכם לפני שאתם באים לבית ספר. כאילו, התפילה שאתם מתפעלים בבוקר, והלימוד שלמדתם בערב וכו', שזה המקווה, בדיוק. זה הדבר הראשון, וזה עולה בכיוון הזה גם כן, של התפילה. גם שמעתי את זה פעם מהרב... הרב ויצמן במעלות, הוא אומר, עיקר עבודת החינוך זה שאלה איך אתה מתפעל בבוקר בשחרית. שם מתחיל הדיון. לפי איך התפעלת בבוקר בשחרית, ככה יהיה כל היום שלך. במילים אחרות, יש פה הרבה, סייעת דשמיא, יש פה גם הרבה ענווה. אתה בא ככה, הרבה ענווה, אתה מגיע עם הרבה ענווה לתלמידים, הרבה, לא רוצה לומר יראה, אבל גם זה צריך להיות. סוג של יראה. יראה גדולה, שלא... הולכת שמיים בידך. תגיד, מי ילך להיות מורה? מה, אתה השתגעת? לך תעבוד ביהלומים, יותר טוב. תעבוד ביהלומים. לא, זה יותר קל פשוט. זה לא יהלומים, ילדים יהלומים, הרבה יותר... הרבה יותר מתוחכם יהלומים. אבל זה באמת מלאכה עצומה. מלאכה עצומה. יש לי עוד, להוסיף עוד יותר קושי. אחד הדברים שפעם שאלו אותי לפני לא יודע כמה שנים, שאלה ששאלו אותי לפני, עכשיו 30 שנה, 20 שנה, לא זוכר, הרבה מאוד שנים. אבל מאז היא מנקרת לי בראש, שאלתי איזה מנהלת ואמרה לי, אנחנו מחנכים ילדים, לדור, כאילו, לעוד 10-20 שנה. מכשירים אותם ל... מה יהיו הצרכים בעוד 20 שנה? היא אמרה לי את זה אז, כשהמציאו את המחשבים. היא אומרת, היום יש מחשבים. פעם היו מחפשים מחשבת כתיבה. זאת אומרת, למד היום ילדים מחפש מחשבת כתיבה. ובדור הבא כולם עובדים על מחשבים. בזבזת את זמנך על הריק, שקעת על הזמן. לימדת ילדות לתפור במכונת תפירה. מי יודע מה זה? איך זה נראה? כאילו, זה לא רלוונטי. למדת לאן דברים ש... אז היא שומעת, מה יהיה רלוונטי בדור הבא? איזה התמודדות תהיה לילדים בדור הבא? זו שאלה שכבר עשרות שנים מנקרת בראשי. עם מה יצטרכו הילדים להתמודד? תגיד, מה הבעיה? תשאל את הנביא, הוא יגיד לך. את הנביא. מה הבעיה? תשאל את הנביא, תשאל את הנביא. מה יתמודדו בו לעצמם שנה? אני אגיד לך. אלא שלא כולם מכירים את הכתובת שלו. אז באמת שאלה, אז מה נחכה עד שיבוא נביא ואז נפתח את בתי הספר או... אין חדש תחת השמש. אין חדש תחת השמש, אבל נכון. אבל זה לא הדבר החדש, אנחנו הולכים באמת לעשות איזה משהו
להוציא מן הכוח אל הפועל. ההוצאה מן הכוח אל הפועל של הכוחות שהיו בדור הקודם, זה יהיו התמודדויות מסוג אחד. והדור הזה זה התמודדות מסוג אחר. מה שיצא, יצא. מה שצריך לצאת, יצא. זה כבר ילדים של הדור, הם באו לדור הזה. אתה אומר, תלמד, תחנך אותם, תן להם כלים להתמודד עם מה שיבוא. אז אנחנו משתדלים, נשים, אני חושב, הצוות, מה ש... לתת להם את עצמם. תלמד אותם להתמודד עם כל מצב, ואז, כשיבוא אתגר, ידעו איך להתמודד איתו. אבל זה חצי תשובה. כי נתן לנו פתרון איך להגיב למאורעות. מה אם לייצר מאורעות? יש לי בזה שני... ככה אני מנסה להתחבר לעבודה בכיתה. יש באמת צד שהוא עיקרי, אתה מרגיש אותו עיקרי, שזה חוסן הנפש, העבודה עצמה. האדם שבאדם. אני חושב שהשלב השני שלו, שזה שלב מקביל, שהוא באמת מגרה אותו להוציא ממנו את המירב. שזה הוא כבר יעשה בהתאם לדורו. כל אחד במה זה המירב. אחד ממציא, לא יודע, איזו תוכנה פילית. לא יודע מה הייתה קורה. הייתי ילדה בת גום, שהיא הראשונה שעשתה, עבדה ב... ועשתה איזה משהו שיעבוד אינטרנט דרך המערכת חשמל של הרבנים, משהו. לא יודע, שמעתי איך שהיא. פלא פלאות. ילדה. הצליחה ל... אבל שיש בזה שני דברים. אחד, בניית הנפש של הבן אדם לעשות משהו. שתיים, שבאמת הוא יחפש ולראות מה תכליתו. אחד תלוי בשני. שבאמת אם מחובר לאיזה תכלית, היום קל מאוד, הוא אומר, קלישות, הרבה דברים קלושים. זה עבודה, עבודה קשה. זה לא סייעתא דשמיא, זה 100% עבודה של השם. זה לא שהוא עוזר, הוא עושה הכל. זה הוא עושה הכל, ואנחנו רק מפריעים. משתדלים ומפריע. כן, יש לנו את העבודה לתת להם מיומנויות מסוימות. יש לנו אחריות להפגיש אותם עם יכולות שלהם שיוצאות דרך מיומנויות מסוימות. זה שני דברים שונים, אני רואה את זה מצד אחד מיומנויות, כל גיל עם היכולות והפיתוחים שלו שמפתחים איזושהי חשיבה מסוימת, זה המטרה, לא ה... כן. וגם אני רואה שבדור, שאני ממש ממש עניין של דרך ארץ, לחזור לירת הרוממות, ולבד ונזכה, לתת להם מעט מזה, ממש, רגע ילדים היום רגע... לקום שהמחנך נכנס, לברך אותו לבוקר, דברים פשוטים דווקא. רגע, לנשום עם כל ה... אבל זה בסור מרע, זאת אומרת, זה להגיב למציאות, להקשיב לדבר השם, להקשיב למה שהוא עושה. שאלה מה אנחנו צריכים באיזשהו מקום לקחת את המושכות בידיים ולעשות, או אתה אומר... השם עושה ואני לא עושה כלום. אני יכול להגיד סתם שאצלי, למשל, מתוך... אני לא איש קדמה, ככה, לא יצאתי כזה. אבל אני כן רואה סביבי שהולכת ונעלמת היכולת של דברים פשוטים. אנשים היום יצא פה חווה, פה בעין כמונים, לא מוצא מישהו עם סוף לזאתי. לא רוצה לעבוד עם גויים. לא מוצא. לא כיף, כאילו, כיף אדיר, לא יודעים את זה. צריך לעשות קצת מלאכות פשוטות, אפילו לא ברמה של לתקן, ברמה של ליצור. אנחנו מאבדים את היכולות האלה, מאבדים את הידע הזה, הוא קיים, כולם יודעים רק איך זה נראה בסרטונים, ואיך זה קורה באמת. זה גם דברים שאני חושב שיהיה להם איזה גלגל, יצטרכו אותם. אם לא כלל האוכלוסייה, אז מישהו יצטרך לספק את זה לאוכלוסייה. זה גם דבר שהוא הולך קדימה, נותן, היום עושים, תראה, בחוות הנמורה, תראה כמה אנשים באים בשנה לגעת באדמה. מה קרה? כל כך הרבה אנשים לא שמו לב שהם לא נוגעים באדמה.
הם צריכים לבוא לסדנה לגעת באדמה, והגענו למצב ש... בוא, אתה, אם אתה עושה, יוצר איזשהו חיבור מסוים לארץ, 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 לאמנות, לעשות מלאכות מסוימות, לעשות דברים עם איכות, לא רק... אני גם חושב שיש בזה איזו תכלית קטנה. יש להם אחריות לבוא במקדש, לא, מה, אנחנו מדברים לנגן מישהו שיכול לנגן, ואז אנחנו עושים להם את הציור הזה, מלאכות, כדי שיוכלו לקרוא לו מלאכות של המשכן, של המקדש. אנחנו מעילים. כל הזמן אנחנו בונים להם איזה ציור שאנחנו לא באמת יש לנו אותו, אנחנו רוצים... להם יש אותו יותר מאיתנו. כן. זה בקטן, לא שזה נראה לי פתרון גורף דור, כי הדור הולך קדימה. ברור, הדור הולך קדימה, זה ברור. הדור הולך קדימה, אבל... אבל אנחנו רואים כדומה שני דברים. יש... יש היום, יש מחר, ויש את הגשר שביניהם. אתה מדבר על היום. אתה אומר, אני היום רוצה שאנשים... יחיו את הנשמה, את הפנימיות שלהם, של העולם, ולא את החיצוניות. שיחיה את האדמה, יחיה את המסיק, יחיה את המציאות כמו שהיא, ולא את המציאות הווירטואלית החיצונית. באמת, באמת, אני מאמין שאפשר לחיות את המציאות הווירטואלית החיצונית. אני מאמין שאפשר לחיות את המציאות הפנימית גם בתוך בגורת שחקים. ב-100% מדיה. כן. כמו שאמרנו קודם, הבן אדם הוא יצור מופלא כל כך, אינסופי. אני לא חושב שיש לו פחות רוחני, אבל יש משהו בניהול הארצי הזה שהוא נותן איזה בסיס. בסדר, והיא מדברת על... בניית המקדש. בניית המקדש. לא יודע איך הגיעו לשם. האמת היא, לא נעים לספר, יש לי ילד, שכל פעם מדברת לבית הנשם, הוא אומר לו, רד ממני, כאילו. כאילו... או לאבא, בואו, חכה, יש לנו משימות אחרות, מותק, זה לא, אנחנו לא בדמינה של היום. יש... הוא חופר לי, ואני אומר לעצמי, אני פה לא בסדר, הוא לא בסדר, כאילו. זה מראה שזה משהו שבוער בתוכו, ואני, לבושתי או לחרפתי, לא... לא בוער לי כמו שבוער לו. ואני... יש לי... כנראה, אני לא יודע, לבוא לומר, כנראה שהוא נשמה מדור אחר, זה אנחנו, דור, אני דור אחד, הוא דור אחר. אז השאיפות של הדור שלי זה דור, זה המשימות של הדור שלי, והשאיפות של הדור שלו זה המשימות של הדור שלו. הבעיה איך לא יוצר מצב שאני אחנוק אותו. חביבי, אתה מדבר שטויות, המשימות של הדור שלי זה המשימות של הדור שלך. אחרי שלום, זה פשוט אסור. אבל אני לפעמים מרגיש שאנחנו חיים בשני דורות שונים, שתי דור אחד ודור אחר. ומה אני, איך אני יכול, אז אני יכול לא להפריע לו, וזה חידוש גדול אם אני לא מפריע לו. כן, כי באופן טבעי, אני פה רב, אני אפילו רב של צפת. אני גם חבר מועצת הרבנות הראשית, אז יש לי חוצפה לבוא להגיד לו, תעשה מה שאני אומר לך, אל תתחצף. אני מרגישה את הילד הזה. ברור. השאלה היא איך הוא כן אבל רוכב על הניסיון שלך. או, או. איך אתה עוזר לו לעשות את החיבור? איך אני יכול לעזור לו? אם אני יכול לעזור לו בכלל, שאני אומר, עדיף, תלך צד אחורה, אל תפריע לו במקום שבו הוא נמצא. גם בבית מקדש אנחנו רוצים, זה בנוי על יש לנו חכמים, יש לנו אנשים שיודעים לעשות את זה. מתנתקים מזה, זה מה שייתן לדור הזה את הכוח, בעזרת השם באמת לבנות מקדש. ברור. החיבור של, כמו שאמרת. אני מחפש את החיבור הזה. כי אני מרגיש שאנחנו מדברים בשפות שונות. ואני יודע שצריך תשובה על זה. תראה, אני רואה בבית חינוך, אני מדברת על חיבור ועל גשר, זה מציאות שהילדים האלה חיים אותה. כי באופן טבעי הם הולכים לסבתא למציאות אחת, ובאים הביתה למציאות שנייה, ומדברו איתם בבית חינוך למציאות שלישית, שגם מנסים לייצר אותה ככה תוך כדי תנועה. אז כל העצם המהות שלהם, של הילדים, של הדור הזה, זה חיבור.
זה גישור בין המפגשים ה... עולמות שונות, שערים שונים. בואו, והגשרים האלה בסופו של דבר הם... שלא כל הארץ כבודו, שבכל המפגשים שלהם, בכל העולמות האלה שהם חווים, זה הכל בסופו של דבר דבר אחד. מתחת לפני הלבושים וה... השאלה אם ילד יכול לקלוט את זה. אני... אני רוצה להאמין שכן. אני חושב שיש להם את זה באופן טבעי. כן. הראייה של הילד היא אחדותית. בגילאים הצעירים, לפחות שאנחנו, אנחנו עוד שם, אנחנו רק התחלנו את כיתה ה'. כן. לא, זה הגיוני. הגיוני, אבל זה מפחיד. אני מכיר אנשים שבעלי תשובה שלא מעיזים לשלוח את הילדים לבית של ההורים. אני חושב שזה מסוכן מה שהם עושים. אבל אני מבין את המקום של הפחד הזה. הם מפחדים מזה. אני בדרך כלל אומר להם, זה... יעלו לחזור לך כבומרנג. יום אחד. כולם מתחילים ככה באיזשהו אופן. גם אנחנו עברנו את השלב הזה. אבל כולם מתחילים ככה. שהבנו ש... צריך לנסות לכוון ו... ולווסת את המידה, אבל אי אפשר לעשות, להפריד להם את המציאות. אפשר להפריד שם, כן. זה ההפך, העניין זה למצוא את החיבור בחיסון הנכון, במינון הנכון. ברור. יש לרב תשובה לזה? זה באמת שאלת השאלות הרי. איפה שומרים, איפה פותחים, איפה... בגילאים, גילאי ההתבגרות זה יותר משמעותי. כוחות נפש שיובל דיבר עליהם, שאם אתה בעצם מתעסק איתם הרבה הרבה בטוב וביש, אז הוא נותן להם מספיק כוח נפש אחר כך כדי. בסדר, הוא פוגש דברים, השם בא בהרבה צורות. אני לא גדלתי בבית של בעלי תשובה, באתי בבית של דתיים. אבל במשפחה היו דודים, לא דתיים. והאבא, עליו השלום, הידק את הקשר איתם, ולא החליש את הקשר איתם. לא היו לך התמרדויות בגיל שלך, בגיל שצעיר? אני? לא נעים לספר. בטח שהיו. ודאי שהיו. היו לי, היו לאחי, היו לילדים שלי, יש לנכדים שלי, ברוך השם. זה לא פוסח. אה? זה לא פוסח על אף אחד. לא, ברוך השם שלא פוסח. יש בחירה. יש בחירה, ברור. אבל אני חושב שכשאנחנו נדבר רגע על הגשר שדיברנו עליו, איך יוצרים את הגשר בין המציאות שלנו למציאות שלהם? שזו שאלה שאנחנו כאילו פתחנו בה, כי זו האמת שלה מאוד קשה. אני חושב שבשביל זה יש לנו תנ"ך, ואנחנו לא מספיק לומדים תנ"ך. גיליתי להפתעתי הרבה. ההלכה מחייבת ללמוד שליש יום תנ"ך. אני לא מכיר ישיבה עלי אדמות שעושה את זה. למרות שזה הלכה בגמרא, וכתובה בשולחן ערוך, וכתוב ברמב"ם, וכתוב בכל מקום. לא לומדים תנ"ך. יש שלל תירוצים, לא מוצלחים במיוחד. אבל יש. חכמינו דחפו אותנו ללמוד תנ"ך, דרך ההפטרות. ציטוטים בגמרות. אבל דרך ההפטרות אתה חייב ללמוד לפחות חלק מהתנ"ך. אפשר לשאול, נגיד, בעולם של הכל אפשרי, איך היית רואה שבפועל הלימוד הזה? של תנ"ך? כן.
אנחנו עושים שינוי מצד אחד, ויש לימוד שהוא יותר לימוד של שאלה ותשובה והתעמקות. אני לפי אותי לימוד, אני לא בתנך, כשאני קורא את ההפטרות, כל ההפטרה שאני קורא, זה לראות איפה היא מתיישמת בימינו, ברוח ספר הנבואה. ש... אה? כן. ואני כל לימוד תנך שאני לומד, אני לומד אותו באופן של איך זה קורה בימינו, או אם זה עדיין לא קרה, אז אני מבין שזה חלק מתהליך שעתיד לקרות, או שקרה בה לפני כן. אבל אני ממש בוש לומר שרק עכשיו התחלתי להבין את היופי של התנ"ך, להבין את המעלה שלו, את הגודל שלו, ואני מוצא את עצמי הרבה פעמים יושב ולומד תנ"ך, ואני אומר, איך, מה קרה לי? איך לא ראיתי את זה עד היום? בוקר טוב אליהו. כן, בוקר טוב אליהו. נראה לי הרב שמה שאתה אומר על גבי התנ"ך זה יש שני רובדים, יש רובד שהוא יותר קרוב לנצחי באדם, שבו יש פחות שינוי בין דורות, יש בו איזה זה גם יש מכוון וזה הולך לתכלית, אבל השינויים הם לא בקצב של דור, הכלי אולי משתנה במהירות אדירה, אבל הדבר הזה הנצחי המהותי שבתוך האדם הוא לא מקבל טיפה לבוש שונה, ההתמודדות היא אחרת, אבל יש נקודה נצחית שדווקא כשנוגעים במשהו נצחי כמו התנ"ך, כמו שהרב אומר, שזה נוגע לחיים, שאפשר לעשות איזה תרגום לאיך רואים את זה היום, וממילא זה יוצר חיבור של החלק הנצחי שבאדם למציאות של כרגע. זה גם משהו שאותו צריך, לא יודע, אתה עובד עם יותר צעירים, אתה מחפש בעצם את הממשק הזה, איפה אני יכול לגעת בנצחי שאני יכול להעביר, אז אני יכול אולי לגעת בנצחי שבו. כל אחד באיפשהו יכול לחבור לזה. יש דברים, יש נגיעה של זה. ברור. יש גם תענוג. בנצח, בנצחי, ברור. בנשמה, מה שנקרא, שהיא תמיד קיימת, שחלק שלו, שהיא לא תמיד, לא, בלוז. אבל זה מלוקול הארץ כבודו זה שרפים, ויש את האופנים, שברוך כבוד השם במקומו, ויש את דוד שאומר, מלוך השם, שזה נוגע הכי בפוליטיקה אפילו, מלוך השם לעולם, מלוך ציון, ויש את הנקודה איפה הדברים מתקשרים אל המציאות. באופן שכשאדם רואה את ההתקשרות על המציאות, אז ככל שהוא יותר נוחת למתחת לעשרה טפחים, יותר הוא מבין את השורש האלוקי של הדברים. זה יורד למטה ואותה מידה עולה למעלה. כי אתה לא יכול לפתוח את הפה רק לכיוון אחד. אז אתה פותח אותה לשני הכיוונים. כשפגשת יורד למטה, זה גם למעלה עולה, ואתה מתחיל להרגיש את דבר השם שבו, את הנשמה, את הנצחי שבו. דווקא מתוך זה שאתה מתרגם אותו למציאות, ואתה רואה, וואו, הנה עוד בית נבנה, הנה עוד כביש, עוד משהו בכלכלה הישראלית, עוד משהו בחקלאות, בירושלים, עוד, הנה. עוד טרקטור חפר פה עכשיו בדרך לירושלים ורחיב אותה. אישרו אתמול את הרחבה לירושלים, לעיר עתיקה. אתמול אושר ועד כספים. ממש גאולה. הרחבה יכול להביא כמה אלפי נשים בשעה לכותל. לכותל, לבית מקדש. יצא לי הרבה לדבר על זה, גם עם ראש העיר, וגם עם הנוכחי, וגם עם הקודם, וגם עם שר התחבורה. יש פקקים הרי, אבל כותל זה כבר זהו. הכביש היה טוב לפני 50 שנה, לא טוב עכשיו. לא טוב. הכותל שהיה מספיק רחב לפני 50 שנה, הוא כבר צפוף. צריך להרחיב אותו מזרחה. צריך להרחיב אותו מזרחה. אבל... ברוך השם, לא, זה... זה... בטח, תחזקו גדולה.
יש התחזקות עצומה. אגב, יש, לא יודע אם זה בערת אגב, יש בגמרא סיפור על נחוניה חופר שיחין, נכון? שהיה מספק לעולים לרגל מים. יש כאלה גם היום. יש לי יד הכותל שני אנשים. אחד, מה זה המאושר באדם, מחלק כוסות קפה לאנשים. מלפני הנץ עד אחרי הנץ. כוסות קפה. כבר מגיע את כל אחד כמה סוכר הוא צריך שם. ואחד מחלק עוגות, יעקב קוראים לו. זה הקפה זה דוד, והעוגות זה יעקב. וכל עוגה שהוא מחלק, הוא המאושר באדם. אצל עצמי איזה תיקון של הנכוניה חופר שיחין. שזה פלא גדול הדבר הזה. הוא מוציא, הוא אומר לי, היום הופיתי 2,000 עוגות, בערב שבת אני, הוא מביא מסעיות, מחלק. אמן. אתה רואה שזה נשמה מיוחדת. זה נשמה שכל עוגה שהוא מחלק, הוא מרגיש, וואו. 2,000 עוגות ביום, סוף הדרך. ערב שבת 10,000. אבל כאילו יש איזה תהליך שאנחנו חייבים לחבר אותו. אני כל פעם שאני אדבר עם צוותי המורים, אני לא יודע מה להגיד להם, אני אומר להם, אבל תדעו לכם שהנשמות של הילדים שאנחנו עוסקים בהם, הן נשמות אחרות. נשמות, הם הבנים שלנו, התלמידים שלנו, קיימת עלינו המצווה שנתן לבניך, אבל תהיו מאוד זהירים ומאוד ענבים ומאוד רגישים להבין שיש להם משימות שהדור הבא. וצריך המון תפילה, המון סייעתא דשמיא בשביל לדעת להצליח איתם. המון המון. המון סייעתא דשמיא, כיוון שזה באמת נשמות גדולות מאוד. נשמות גדולות מאוד. וגם בעולם התשובה זה ככה. האנשים שחוזרים בתשובה היום, אם לא יתדברו איתם במוחין לגדלות, זה בלבול רציני. אמן. חשבתי על דבר שאנחנו נתקלים בו הרבה, מצד אחד באמת אנחנו זוכים קצת לראות שיש פה נשמות, כל מלמד פה לפעמים בא עם איזה חידוש, איזה ילד, זה משהו פשוט אבל גדול. מצד שני, אנחנו רואים שזה דור שצריך הרבה הרבה גבול וחזק, ממש. עכשיו אנחנו מתחילים להבין את זה. תמיד יש לנו את השאלה בין הרעה מהדור הזה, זאת אומרת להקשיב להם, לשמוע אותם, להכיל אותם, כי באמת אתה מזה שיש פה משהו שאתה לא יודע באמת. מצד שני, אתה רואה שאם אתה לא נותן גבול ברור מאוד, ילדים מגיעים מאוד צעיר. זה בגלל שהם כאלה נשמות גדולות, הן ממש מבקשות מסגרת ברורה. ברור. וזה גם הכרחי, המסגרת הברורה. הרבה שואלים אותי איך אבא שלי חינך אותי. איזה מסגרות הוא שם לנו. ואני, כשאני מספר את זה, זה נשמע לי משהו לא חינוכי. שבגדול, הרב אליהו הוא השתדל כמה שפחות לשים לנו מסגרות. והרבה דברים שהוא עשה, אני לא הייתי מסוגל לעשות. מבחינת הסבלנות שלו עלינו, והאורך רוח שלנו לשטויות שלנו, ולתעלולים שהיינו עושים. היה לו הרבה מאוד אורך רוח, שאני לא מבין, אני מתבייש בעצמי שהייתי עושה שטויות. אבל ממש היה לו אורך רוח
עצום כלפינו. ואני מודה לו על זה כל רגע ורגע מחדש. אבל זה היה המציאות. היו גבולות, ברור שהיו גבולות, אבל גבולות לא נחוו כמו גבולות. אז היו גבולות ואף פעם לא הרגשנו שזה גבול. לא, זה לא היה קונצרנטינות כאלה, פלטליות שהם קוצים שסורטים, שאתה מגיע לגבול, אתה חוטף שריטה. אלא זה... אה? לקום בבוקר, זה היה חוויה. זה לא היה עול. לא כבר תקום. ללמוד איתו, זה לא היה קושי אף פעם. לא היית צריכים ללחוץ, בוא תלמוד עם אבא, זה שעה, אף פעם זה לא היה קשה. זה בדרך חוויה. לטול ידיים, זה היה החוויה של החיים, של כל הילדים אגב. זה הייתה חוויה. והם חיים. הם חיים קרים. גם, זה אחד, זה סיפור, אבל זה חלק. כל פעם שתגיד, היינו אוכלים שנה משפחתית, זה לקח את כל הילדים איתו בשיירה לאיזה אחד הכיורים, ועושה לכולם מנופים עם הרגל, כל אחד לפי גובהו. שלום, אה? מנוף כזה. תעמוד על הרגל, נרים אותך. שלום, זה. קיצור, כל הנכדים זוכרים את החוויה של נטילת ידיים. היה נטילת ידיים, היה קידוש, אבל זה היה חוויה, זה לא היה גבול. מה? זה עניין של תפילה. יש גילאים שילדים לא כל כך חצים להתפלל, אז הוא היה, למשל, מאיר אותנו לתפילה בבוקר, בשבת, כאילו בכיף כזה, לא בזה. והוא היה אומר, אני כבר יוצא, תבוא אחריי. לא היינו באים איתו, לרוב. היינו באים קצת יותר מאוחר. היום הכינו קפה, שוקו, זה, כאילו, את השתייה של הבוקר. ובתפילה הוא אמר לנו, אתם לא צריכים להיות בכל התפילה. תהיו פה, זה חשוב, ופה זה חשוב, ופה אתם יכולים לצאת. מה? חלק, קריאת שמע כן, אני לא זוכר את החלקים. היה מסביר לנו מראש איפה יש תקלות, כאילו, שים לב שהיום זה ברך עלינו ולא ברכנו, שהיום יש חמש דברים שצריך לזכור בתפילה. שלא תבוא לב, אחר כך אבא שכחתי עם איזו חוויה של צער. מראש היה מכין אותנו. היינו באים בכיף, לא זוכר שבאנו ככה באילוץ. זו הייתה חוויה. גם בבית כנסת של הרב, שאני כבר לא הייתי, כבר הייתי רב במקום אחר, הילדים שם זה המרכז בית כנסת. הם שותפים בתפילה ובמלוך ובכל. סיפר לי פעם איזה חבר שהוא ראש ישיבה. הוא אומר, יש הרבה סיפורים על הרב, אבל הסיפור הכי מופתי, אני אספר לך אותו. הוא אומר, פעם אחת הבת שלי, אנחנו מספר אותו ראש ישיבה, היום ראש ישיבה, אבל אז הוא היה כאילו אחד מהמתפללים. זאת אומרת, בת שלי הייתה תמיד עולה בשבת להגיד ימלוך עם כל הבנים. ותמיד אחרי שכל הילדים אומרים ימלוך, היה זה אחד, מחלק לכל אחד מהם איזה משהו ממתק. יום אחד הבת שלי אומרת לי, אבא, זה צנוע שאני אשאיר עם הבנים ימלוך. אז הוא אמר לה, תראה, אם את שואלת, כנראה שזה כבר... אז מעכשיו תפסיקי. אז היא אומר, באותה שבת, היא הגיעה בכנסת, אבל היא עמדה בצד, היא לא עלתה עם כולם. ואחרי שהמחלק חילק לכולם, אמרו לו, לך תן לה. הוא אומר, יש הרבה מופתים על הרב אליהו, אבל זה המופת הכי גדול. יש הרבה שאומרים את זה. זה המופת הכי גדול, אבל לא אומרים, זה המופת הכי גדול. באמת היה לזה, כאילו היה מאוד רגש לילדים. לילדים, לשאלות של ילדים. ילד היה שואל, היה מקשיב לו, ועונה לו.
כמו גדול, עם כל הרצינות והאחריות, לילדים, לפורקי עול גם כן. סיפר לי מישהו שהיה מגיע כל שבת עם גופייה וברזלים לקבוצה שמלווה את הרב מהבית לבית כנסת, מכנסת לבית. זה קבוצה של 30 איש, מלווים אותו עד הבית. אפשר עם שאלות בדרך, וזה אומר, כולם היו לבושים, את זה של השבת עם ה... אומר, ואני הייתי מגיע תמיד עם גופייה ומגילים. אהלן הרב, אפשר לשאול... כולם היו ככה חוטפים את הזית של החיים, הרב היה לו, בוא, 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 תקבוא, מה השאלה שלך? אבל תמיד הרב היה מצליח שלהם במאור פנים. זה היה הגישה של הרב, הערת פנים. זאת אומרת, שלא שלא היה גבולות, אבל היה לו... כל ההלכות שלמדנו הייתו תמיד בהערת פנים. את רוג, הלולה והסוכה. אני לא זוכר אף פעם משהו שהיה עול. אפשר להגיד את זה גאונות של הרב אליהו, אבל... אבל לא היה עול אף פעם. האם ברכת מזון, ילדים נגיד בכיתה ג', כיתה ד', קשה להם, הם... מה היה עם ברכת המזון אצלנו בבית? הוא היה... אז היינו שרים את זה. שרים את ברכת המזון. אני גם זוכר שהייתה תקופה שלא אמרנו את כל ברכת המזון, חלק עם ברכת המזון, לא הכל. אז אתה רוצה השאלה אם לוותר? כמה לוותר, או כמה... שזה לא יהיה, לא לכפות, אבל מצד שני זה... כן. לא לוותר על זה, לשמור כן. על איזשהו רצף, אבל... אז אני אספר מה אני עושה הלאה. אני גם לא זוכר שהילדים שלי, זה היה, לא היה פעם, זה לא היה נקודת חיכוך אף פעם, הנושא הזה. היו... השיר שרים. הרב היה מקפיד על שירים בסעודה יותר מעל דבר תורה. אף פעם לא היה דבר תורה בסעודה. זאת אומרת, לא אמרו אף פעם דבר תורה. תמיד השיחה הייתה נסבה סביב, תמיד משהו רוחני וגדול, אבל זה לא היה זה. טוב, עכשיו נאמר דבר תורה. עכשיו הם הולכים בחוץ, ועושים איזשהו מסלול בוקר בחוץ, ככה להניע את האיברים, ורואים איזה פרח, ועוצרים להתבונן, ורואים אתמול חוטו בפרח הזה, זה... השאלה איפה... הדוגמה האישית, זה... השאלה, מה הם יעשו שהם יגדלו ויגיעו לגיל המרידה? שמה, מבחן. כן? לא, זה... מישהו אומר את זה רק מי שלא ראה את גיל הרבידה. האמת שאגיד שמשהו בשם, אני צריך עם הרב של אמניר, אמניר קאס, שלי. הוא אמר שהגיעה המסקנה מהשנים האחרונות שגיל ההתבגרות, זה בעיקר גיל ההתבגרות של איך ההורה, של ההורים, איך ההורה מתבגרים, כאילו, עובר את הזמן ולא איך הוא, איך אני מגיב למה שהילד עובר, ולא... ואיך אני חושב שאתם מתרגשים, אבל אין ידי מגיל הזה, אני חושב שאתם מתרגשים, אז הילד גם מבין שיש פה משהו מורה. התגובה של ההורה ככל ש... מה? לא להיבהל. כן, הבעלה היא מבהילה גם את הילדים. אז היא מבהילים עצמה, אבל היא מבהילים את עצמה. כמו שהילד קטן, מקבל, לא יודע, נפל על כיוון כמה ברך, אז... אז אם... לא, לא, לא. הילדים צריכים שהמבוגר, לא משנה, בן 18, בן 67, שהוא נשען עליו, שהוא... שלא נבעל ממנו. יש מלא אתגרים לא פשוטים, אני לא אתנסה לי בהם. זאת אומרת שגם כשילד מורד, אז לא להיבהל. ובתוך לא יעזור. כן, לא יעזור. אבל כן צריך להציב לו גבול. כן, נגיד לו. להגיד, אבל לא תמיד זה נשמע. כן. אבל צריך להגיד, האמרת תאמר. כן, נגיד לו גבול. נגיד, נאמר את זה. לפעמים הרב היה אומר, בבית, הוא אומר,
לאימא שלי, תגידו לו שלא יעשה. בואי תדברי איתו. כן, כאילו, אני לא מסוגל לומר לו, את יכולה, תגידי לו. אה? כן. מה שרציתי לשאול, כי בעצם מה שאנחנו פחות מנסים לכבד בתלמוד תורה, לא יודע אם להבדיל את תלמוד התורה האחרים, שאין אצלנו את הפרס גורלת. אין מה? פרס, אין, נגיד, אני לא עכשיו בא עם משהו שמפתה את הילדים לצורך העניין, כי גורם חיצוני להצטרף. אני כן עשיתי קצת ציורים פה בתלמוד התורה האחרים, וגם באתי ממקום של תלמוד התורה כשהייתי ילד. והעניין הזה של הפרס זה משהו שהוא מחזיק את הילד. רואים את זה בפועל, עד איזה שלב מסוים, כן, כמובן. ובגלל זה אני, מחנך וגם כולנו קצר, מרגישים את זה שאנחנו צריכים להיות עוד יותר מדויקים. זאת אומרת, כי בגלל שאין משהו חיצוני שמחזיק, אתה חייב להיות נורא נורא בהקשבה למה הילד צריך כרגע ומה נכון בשבילו לעשות באותו שלב, כי אם לא, זה ילדים, זה דור, זה לא עניין של חוצפה יסגן, פשוט מודדים חיי השאר, שמע, זה לא מתאים, הם מתחילים או להפריע או לדבר. כמובן שזה קורה נגיד בזמני תפילה או בשיעור תורה, אז האסוציאציה הראשונה שואלה, רגע, זה, רגע, כבוד שמיים, אני צריך עוד יותר להחזיק אותם חזק, ואז כאילו בעצם אני מותח את הקפיץ לעמוד, ויש משהו פה שאנחנו, אני גם קודם כל, אני מרגיש שאני צריך דעת תורה בכל מיני שאלות, גם לגבי תפילה ולימוד תורה, איך מה ההלכה אומרת, ואיך באמת אני יכול ליישם אותה היום במציאות שאנחנו עושים בתלמוד תורה. ואיך אני מדייק את העבודה איתם, וזה נדלך בתפילה, אז אני יכול, ברוך השם, לא יודע, זכינו, יש עדיין קצת עירה בתוך הכיתה איתי, אז יכול להיות שגם אם אני אתפלל 40 דקות, הילדים יהיו איתי, כי יש להם איזה סוג של עירה, אבל מה אני עושה בסוף, כאילו, לאיפה אני מקבץ אותם, כאילו, עד איזה, והרבה פעמים, כמו שאמרת, יש איזה מקום כזה שאתה עמוס יד הדשמה, וגם צריך איזה משהו תת מודע כזה של להרגיש, עכשיו טוב, אבל בגלל שיש לי הרבה חוסר בידע תורני, אני באמת שואל את עצמי, על איזה חלקים בתפילה אני, הם הכרחים, מה, בשביל לעשות אותה כמה שיותר אפשרית לילדים בכיתה ג' נגיד לצורך העניין, מה? כן. ושהם יחוו את החוויה בתוך התפילה, ושיהיה להם רוצה להמשיך להתפעל שהם יגיעו גם לגילאים יותר מבוגרים, כי אולי אני גם עובד מתוך החוויה שאני חוויתי כילד בתלמוד תורה שאני עד היום נלחם עם עצמי בדברים האלה. אני חושב שמכית הגימל אפשר חלקים מהתפילה, לא כל התפילה. אז זהו, אני אפילו אין לי מושג. לא, יש לך מושג, אתה יודע, קריאת שמע זה עיקר. כן, בסדר, זה... תפילת 18 זה עיקר. וגם תפילת 18, על פי הלכה יש סוג של גמישה, תפילת 18. יש בה גמישות, מה זאת אומרת. כתוב שאם אדם ימהר, אז הוא יכול לקצר את התפילות, את הברכות. אה? ואם אדם רוצה, אז הוא יכול להרחיב את התפילות. ואתה חונן אדם דעת, הוא יכול להרחיב. ריבונו של עולם, תן לפלוני, תן למוני, להוסיף, נכון? והשיבנו, אבינו תורתך, גם יכול, כתוב שהיום. יש כל מיני תוספות. אתה יכול להרחיב ואתה יכול לקצר. יש גמישות בתפילת 18. מסוימת לכל הפחות. זה אומר, זה אומר שכשאתה, יש גם, הלכתית גם יש גמישות בנוסח. מה זאת אומרת, כתחילה אנחנו מפעלים במטבע שקבעו חיים לברכות. יש בגמרא סיפור על ברכת הגומל, שפעם אחת מישהו ניצל ממחלה, ובאו אליו חברים שלו, אמרו לו, וואלה, ברוך השם, שהקדוש ברוך הוא שם אותך איתנו ואתה לא באפר. אמר, אמן. אמרו, נפטרת מברכת הגומל. זה לא נוסח ברכת הגומל, נכון? יש גם מספרת על רועי אחד, שהיה אומר, אך, ברך רחמנא, מראי די פיתה. ברוך השם של נצאת הלחם הזה. אמרה, יצא ידי חובת ברכת המזון. כולם דנים, איך עשה פה, אז יש תירוצים. אבל הפשט הוא שהוא דיבר בשפה שלו, וזה ברכה. גם לגבי ברכת הגומל, וגם לגבי ברכת המזון, שזה דאורייתא.
זאת אומרת, יש מציאות שבה השפה שלנו היא שפה גם עובד, גם זה עובד. גם עובר, מה שנקרא. אז אני הרבה פעמים אומר למורים שרוצים ללמד תפילה, אתה מלמד תפילה, בואו תנסחו ביחד את, את הבקשה לחוכמה, את הבקשה לגשם, את הבקשה לתשובה. בואו נגדיר מה חשוב לנו. אני מניח שאם נגדיר מה חשוב לנו, אז נמצא פחות או יותר את ברוכות של תפילת 18, ואני אנסח את זה בשפה שלנו. יכול להיות שבשפה שלנו זה הרבה יותר מדבר עליהם. יכול להיות שעם הזמן, השתכללו, יאמצו את הנוסח של הסידור. אבל בהחלט אפשר לגרום לאנשים לבקש בשפה שלהם את אותם דברים. כן, אבל אפשר. אנחנו רוצים להיות חכמים, להבין מה זה חוכמה, כמה סיפורים על החוכמה. כדאי שתהיו חכמים, נכון? בוא נבקש חוכמה. בוא נבקש גשם, בוא נבקש בניין ירושלים, בוא נבקש קיבוץ גלויות, אתה יודע באיזה רמיים. בוא נבקש... מה? כן. כן. ואיך הייתם מבקשים? פיקחות, שנינות, תובנות, כל גיל לפי מדרגתו יכול לנסח את ה... לפרט את הבקשה, אבל זו חוכמה בינה ודעת, כאילו... אתה מבקש רק לעצמך, אתה מבקש לכולם, לכל עם ישראל, אלא גם לראש הממשלה, גם לשר הביטחון, גם לרמטכ"ל. גם להורים שלך, גם לילדים שלך. כאילו, אפשר לדון בזה, וגם להגיד בוא נגיד קודם כל תודה על מה שיש. אלא בכל, לא בלחש בעצם? בכל, בטח. מה בעצם, מה... תודה אלוקים שנתת לי שכל, ואני מבקש ממך, תן לי בבקשה עוד. זה גם עובר. אפשר אי, אפשר בלי. עדיף שיהיים. זה לא מעכב. זה לא מעכב, בטח לא בגיל הזה. בגילים יותר מבוגרים זה משהו אחר, אבל אני רוצה לפתח אצלהם את ה... עכשיו, איך אתה פונה אליו? אתה ריבונו של עולם, אתה אומר, אבא של השמיים, אבינו מלכנו. זה נשמע שאתה מדבר על שממש כדאי שנעשה את זה. איך נעשה את זה? כן, שזה פשוט של להחיות את הערוץ הזה של ה... מתה. כמו הסבתות של פעם, היו עושות את היד על המזוזה, דברות עם אלוקים, חופשי. מה? אפשר לדבר איתו, אני אומרת, בשפה. ברור, ברור. כן, אבל זה הדרך הכי... זה היה התפילות הכי חזקות. זה הזמן? כן, מעשי, בוודאי. מלמד עבר ניתוח אצלנו. לא, מצוין, אז זו הזדמנות. אבל יוציא את זה מהם. ואז זה הרבה יותר עוצמתי. וגם יותר אמיתי. כך הייתה התפילה של פעם. אני אישית מאוד אוהבת שהתפילה פותחת לי איזה רגע שנייה אחר כך, יש לי איזה משפט שאני יוצא מהלב, זה... אז לעשות איתם הפוך, שיהיה להם את הדיבור הלב באופן... כן, ואז בסוף, אדם מחפש מילים, הוא אומר, וואלה, באמת המילים של הסידור זה הכי... הכי מדויק. אבל זה לא צריך להגיע לזה בשביל שלום. איפה זה בגמרא, מעניין של ברכת מזון והדרומה? ברכות. דף. עיין גוגל. מניין מן רעיה קראו לו. אז תחפש מניין, יש בה רק אחד.
ואת ההוא של יעבר, אנחנו לא לאפרה. מערכות מן, זה מנימן ראיה. פריך מראה די פיתה. ואמרנו השני, הוא לא מאפרה. הנה. כבר מסיימים, אחיה. אני אחיה על השעון. לפי האיחור, ככה זה האיחור. שתי דקות אנחנו. לא, שיהיו תוכנן לעשר דקות. איפה זה לא מסיע את זה? אבל מופיע בטור. אנחנו נראה איך עושים את זה. משהו תת. פרק הרואה, זה פרק תשיעי. פרק תשיעי. חלומות וחלומות. כן. שהשם יברך אתכם בכל מכל כל. תבורכו מאוד מאוד מאוד. עכשיו זה כבר נמצא אצלי, אני יכול לזה. נעבוד על זה מסודר. נעבוד על זה מסודר. אז יהודה בר לילה. עכשיו נשמור אותך. שיוגב כהן.